האמת שאני מתרגש. אני מתרגש כי בחודש האחרון אני חורש את הארץ ומגיע לאנשים נפלאים שלא נחשפתי להם קודם. הגעתי לכאן לא למענכם, אלא למעננו. הדמוקרטיה הישראלית חולה, היא נמצאת בסכנה, ולא צריך להיות חכם גדול כדי להבין מה יקרה אם חלילה וחס נתניהו יגיע ל-61 מנדטים. הוא אומר את זה במפורש, השופרות שלו אומרים את זה במפורש, הוא הולך לשנות למדינה את הצורה. זו לא תהיה יותר מדינה דמוקרטית. אתם לא תוכלו לומר בפומבי מילה רעה על נתניהו, לא בסופרמרקט, לא בקופת חולים, לא בדואר, לא ברחוב. במקרה הטוב יקללו אתכם וירקו עליכם, במקרה הפחות טוב יקו אתכם. ואמר לי חבר בדרך לכאן, זה כבר המצב, המצב הוא כבר כזה. עכשיו על חטאיו של נתניהו אני יכול לספר עכשיו יום שלם ולא נעשה את זה, אבל הדבר החמור מכולם הוא השיסוי וההסתה שהוא קורא את החברה הישראלית. בספר הזה יש קופץ של מונולוגים מדמוקרט TV שבעצם מנתחים את שיטת הפעולה המקיאווליסטית של נתניהו, את הספינים שלו, את הפייק פייט שלו עם היועץ המשפטי הקודם אביחי מנדלבליט ועם התקשורת הישראלית שמשרתת אותו. 90% מכלי התקשורת הישראלית משרתים אותו, פועלים איתו בתאום, בצורה מושלמת. ויש כאן כמה ספינים שאני תכף אפריך אותם. לפני כן אני אקרא לכם קטע מהקדמה ואחר כך קטע מהסוף, ואגע בשתי נקודות. המיקרופון בסדר? זה ביבי חיבל בזה. מסוגל. הוא איבד את כל המעצורים ואת הקווים האדומים שהיו לו. אני עבדתי איתו במשך שנתיים, מתחילת 2008 ועד תחילת 2010, ויש לו מעלות רבות ויכולות מדהימות, ועכשיו הוא מפנה אותם כנגד המדינה. החלק מההקדמה. מתקווה גדולה לשינוי, לא, לא, זה בסדר. מתקווה גדולה לשינוי הפך בנימין נתניהו למחולל כאוס, למחריב ומפרק החישוקים המלכדים את החברה הישראלית המקוטבת ממילא. הורינו הגיעו מקצות ערב, מרוסיה ופולניה, הדליקו אור בדימונה וגם בדגניה. נתניהו וסביבתו הרעילה מאיימים כיום על חזונם של האבות המייסדים ומנסים לכבות את האורות. בדמוקרטיה לא ניתן להפריז בחשיבותה של דעת קהל. אותו מושג חמקמק המוגדר כאוסף של אמונות ודעות הנוצרות בציבור. חלקן על בסיס עובדתי וחלקן מתהוות ממניעים רגשיים. בנחישות, בהתמדה ובכישרון רב, יצר נתניהו מכונה גדולה, משומנת וחזקה להנדסת התודעה. המכונה פועלת במלוא הקיטור, בערוצי התקשורת וברשתות החברתיות. כך קורה שאנו עדים לשני תהליכים מסוכנים המתרחשים במקביל בשנים האחרונות. האחד, צמצום הדמוקרטיה, פגיעה בשלטון החוק והחלשת התקשורת. התהליך השני, פילוג והסתה המאיימים לקרוע את העם. יש המנסים לרדד את האמירה "רק לא ביבי", להלעיגה ולהכחיכה. אולם מדובר בתפיסה הוליסטית שיוצאת נגד השחתת הערכים שעליהם נבנתה החברה הישראלית. באמצעות תרבות השקר וההונאה נעשה ניסיון לברוא עולם הפוך בסגנון 1984 של ג'ורג' אורוול, שבו הרע הופך לטוב ולהפך. דרך השפה ניתן לשלוט במוחם של אנשים. מטרתה לצמצם את אוצר המילים וליצור מצב בו הדיבור על עניינים בעלי משמעות פוליטית הופך להיות פעולה אוטומטית שמקורה בגרון האנושי במקום פעולה מנטלית שמקורה במוח. וכאן אני סוקר את שיטות התעמולה שלו, אני אדלג על זה כדי שלא להלאות אתכם, ומדבר על עקרונות התעמולה שלו שהם מתבצעים באומנות, פשוט באומנות, כמו העניין של ימין ושמאל. ואני רק אגיד שנתניהו הוא לא ימין ולא אמין, אין שום קשר בינו לבין ימין. הוא ניהל מסע ומתן על רמת הגולן, הוא הלך, הצביע בעד ההתנתקות בעזה, הוא הצביע בעד הסכם חברון וכו'. ודי לצטט מה אמרו עליו אריאל שרון ויצחק שמיר.
אמות מידה כפולות חיוניות בתעמולה הזו. מה זה אמות מידה כפולות? נתניהו ב-2008 אומר על אהוד אולמרט, ראש ממשלה ששקוע צוואר בחקירות, אין לו את המנדט הציבורי והמוסרי לקבל החלטות כל כך חשובות לטובת המדינה, משום שקיים חשש אמיתי ולא בלתי מבוסס שהוא יקיים אותם על סמך האינטרס האישי שלו ולא על סמך טובת המדינה. אם אתם רוצים אמות כפולה, אמות מידה כפולות נוספות, ראש השבק לשעבר אבי דיכטר ב-2008 הוא קורא לאולמרט להתפטר ואומר, במדינה שבה אני גדלתי וחונכתי לא יכול להיות לא ראש ממשלה וגם לא ראש מפלגה שנמצא תחת חקירות. אותו אבי דיכטר הפך להיום לתומך שחיתות, וכמוהו גם יואב גלנט, יואב קיש, צחי הנגבי ואחרים. יש חברי כנסת בליכוד שאין מהם ציפייה. למה אין מהם ציפייה? כי כל קיומם הפוליטי תלוי בנתניהו, וברגע שהוא יתפוגג גם הם יתפוגגו, ולכן הם נלחמים על חייהם. אני אעבור ברשותכם לסוף הספר, לסיכום, ואדלג על כל המונולוגים, ואחר כך אני אגע בשתי נקודות. שלטון ממושך הוא סכנה לחירות האומה. שלטון ממושך, אפילו הוא מיטיב למישהו, הוא רע מעיקרו. הוא מוליד שחיתות, הוא אינו יכול שלא ליצור התנשאות שליטים, תלות נשלטים, פחד תלויים. מי אמר את הדברים האלה, אתם יודעים? מנחם בגין. מנחם בגין השמאלני אמר את הדברים האלה. קובץ זה רואה אור בתקופה קריטית לעתידה של ישראל כמדינה דמוקרטית. סיכוייו של בנימין נתניהו לשוב להנהגת המדינה נראים כטובים. הדברים האלה נכתבו לפני 3 חודשים. החוקים בכל חברה כמוהם כסלעים משוננים המזדקרים מעל פני המים. אולם החוקים הללו בנויים ויצוקים על ערכיה של החברה, שהם הדבר המהותי והחשוב. הנדבכים הונחו תרם הקמת המדינה וחוזקו לאחר הקמתה. ערכים כמו ערבות הדדית, יושר, צניעות, דוגמה אישית וקבלת מרותה של מערכת האכיפה והשפיטה גם כשהיא שוגה. שאלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלאו. זה ממסכת אבות לבנימין נתניהו. נתניהו ועושה דברו הצליחו לשנות את ערכי הבסיס שנוצרו ונוצקו בישראל בדם, יזע ודמעות. אני יכול לצטט כאן משפט ממשלה, שאוכר ביתו בוצע בצע ושונא מתנות יחיה. כל מהותו, הווייתו וקיומו של נתניהו הם החיים הפוליטיים והדת ההמונים. ללא הכבוד, הכוח והכסף, חייו אינם חיים. לכן אין לו שום כוונה לפרוש מהחיים הציבוריים, ומי שטוען אחרת פשוט איננו מכירו. המאבק על דמותה של ארצנו לא תם ולא נשלם. כדי שהרוע ינצח, די בכך שהטובים ישבו בשקט. זה אמר אדמונד ברק, מדינאי ופילוסוף שבמאה ה-18. אני רוצה לגעת בספין השני שלו, שהוא נציג ישראל השנייה. בנימין נתניהו, שהוא נשען במידה רבה על קולות של אנשי ישראל השנייה, לא רק שבמשך 12 שנים או 15 שנים, אם אתם רוצים גם לכלול את הקדנציה הראשונה, לא עשה שום דבר למענם, הוא חיסל פוליטית, אני מדגיש פוליטית, את איציק מורדכי, את שאול מופז, את דוד לוי, את משה כחלון ואת סילבן שלום, ואת מאיר שטרית, ובטח שכחתי עוד כמה בדרך, משום שהם היו אינטליגנטים וקריזמטיים. הוא מטפח אנשים כמו מאי גולן וגלית דיסטל אטבריאן ודוד ביטן ודוד אמסלם, כי הוא יודע שהם לעולם לא יוכלו לרשת אותו, לא בראשות המפלגה ולא בראשות הממשלה. לכן הוא הופך אותם לעבדים נרצעים שלו, הם משננים את המסרים שלו שוב ושוב ושוב, כשהם מנצלים את הכוח הרב שיש לו גם בתקשורת וגם ברשתות החברתיות. אם אתם לא רוצים שהוא ישנה את צורת המשטר בישראל, ואם לא נמאס לכם מהדמוקרטיה, ואתם רוצים לצאת עוד, גם בעתיד, לצאת ולהצביע, לצאת ולבחור, חובה על כל אחד, כל אדם שלא יוצא להצביע, כאילו שהוא הצביע לביבי. לכן, צאו להצביע, נעשה את הכל עד יום שלישי ב-10 בלילה, וצריך גם להתפלל. תודה.